אנחנו באנו לארץ בתור מה שנקרא קפיטליסטים. קפיטליסטים היו אנשים שהביאו לארץ 1,000 פונטים אנגליים, שזה המון כסף, ובתור שכאלה לא נכללו במכסה של רישיונות העלייה. כשהם באו, הביאו כסף ויכלו לספק עבודה, הם לא זקוקים לסרטיפיקט, לאישור כניסה. זהו, אז אבא שלי דווח אותי נשבע. יבוא לארץ, לעולם לא יעסוק יותר בניירות ערך. מניות, דברים כאלה פסולים, גואליים, צריכים לייצר. אז הוא, תאר לך, גרמני, רגיל למוסר מסחרי גרמני, מילה ומילה, חתימה וחתימה. בארץ שתו גליצאים. גליציה זה חלק מפולין שלפני מלחמת העולם הראשונה הייתה שייכת לאוסטריה. הגליצאים היו ידועים בתוך פיקחים, ערמומיים וגנבים. ולקח להביא בערך בין שנה לשנתיים לאבד את 1,000 פונטים האלה. קודם הוא ניסה לייצר כל מיני דברים, צורכי בית ודברים כאלה, הפסיד כסף. שותפים, תמיד היה זקוק לשותפים, שהוא לא יכול היה להסתדר לבד במסחר הארץ ישראלי. שותפים רימו אותו בלי יוצא מן הכלל. בסוף נשאר כמעט כלום. אז כאן בכסף האחרון הוא קנה מכולת בשכונת פלורנטין. כולנו גרנו על גג של בית ישן בשכונת פלורנטין מול המכולת. זה נקרא בשעתו רחוב ישראל, היום זה נקרא רחוב הרב כך וכך, אחד הרבנים. והייתה המכולת, אמא שלי עמדה על הרגליים איזה 12 שעות ביום במכולת. גם אבי עבד במכולת לפני בית הספר ואחרי בית הספר גם אני. קמתי ב-6 וחילקתי לחמניות לבתים. וגרתי למעשה בשכונת פלורנטין. זה לא הלך מבחינה מסחרית, אז אבא שלי כבר די מתוך ייאוש מכרנו את המכולת וקנינו או הקמנו מכבסה בחוף דיזנגוף, ליד רחוב גורדון. מכבסה, גרנו בדירה, בדירה גם גרנו וגם הייתה המכבסה. מה זה מכבסה? זה לקבל כביסה, לתת אותה למכבסה סיטונית גדולה, לקבל אותה בחזרה מסודרת, נקייה ומסודרת. אמא שלי עמדה וגיהצה את החולצות כל היום, ואבא שלי על האופניים שלו לקח והחזיר את הכביסה. שניהם עבדו, אנשים שלא עבדו בחיים שלהם שעה אחת עבודה גופנית, שניהם עבדו עבודה גופנית מאוד קשה, 10 שעות ביום לפחות.